שלום לכם, מכלכליסט TV. שר האוצר יאיר לפיד החליט להגדיל את מסגרת התקציב בלמעלה מ-6 מיליארד שקל, במהלך די דרמטי שיובא לאישור הממשלה בתחילת השבוע הקרוב. כאן איתי באולפן דוקטור יעקב שיינין ממודלים כלכליים, עיתו נשוחח על הנושא הזה. שלום לך, יעקב. שלום וברכה. בוא קודם כל ננסה להסביר לצופים שלנו בפשטות, מה מתכנן שר האוצר. מה שנראה, לפי מה שמדווח, זה שבמקום לקצץ את התקציב כך שהגירעון לא יעלה על 3% תוצ הוא מקצץ הרבה פחות והגירעון כנראה יהיה 4.9 אחוזי תוצר לעומת 4.2 היום. אוקיי, okay, זה לא בעצם בניגוד לחשיבה המקובלת? הוא לא יוצא כאן מהכללים המקובלים? הוא יוצא מהכללים המקובלים, הוא פועל בניגוד להמלצת בנק ישראל ונגיד בנק ישראל, הוא בעצם מה שהוא עושה המקובל היה להגיע ליעד גירעון של לא יותר משלושה אחוזי תוצר ובעצם מה שהוא עושה הוא בעצם הולך צעד אחד יותר ממה שהיה אפילו בשנת 2012, ואפילו מגדיל את הגירעון מעבר לזה. אז עד עכשיו דיברנו על מה שהוא עושה, אבל מה דעתך על המהלך? אני חושב שזה מהלך נכון מאוד, אני חושב שזה מהלך מחויב המציאות, ואני שמח מאוד שיאיר לפיד כשר אוצר חדש, שבא בעצם וראה את התמונה, הבין שבעצם שבמשק, במצב שלו היום, שהוא מאט, אם הוא יעשה את הקיצוץ שמבקשים ממנו, הוא יעיט הרבה יותר, והוא גם לא יגיע ליעד הגירעון, אבל הוא עלול לעצור את המשק. וכשאתה עוצר משק, לוקח הרבה מאמצים והרבה זמן להתניע אותו מחדש. אז מה, יאיר לפיד ממציא פה את הגלגל? זה פטנט חדש? יאיר לפיד לא ממציא את הגלגל, יש בעצם את התיאוריה ואת הניסיון הקונסרבטיבי. שאומר, אסור גירעון ואיימה, זה כמו מאיימים עליך, אם תעשה גירעון, אז יקרה כך וכך, ולכן שלא תעיז לצאת הגירעון. ויש בעצם שאתה דן את המקרה לגופו, ואתה רואה שאם ממשלה בעצם רואה שהמשק מאט, הממשלה פועלת בשביל להגדיל את הפעילות. זה בעצם מה שאנחנו קוראים התיאוריה הקנסיאנית. ותראה, העולם בעצם מתחלק לשניים, יש כלכלנים שהם כלכלנים קנסיאנים, אבל האסכולה של ה-20 שנים האחרונות הייתה יותר שהממשלה לא תתערב, שתהיה קטנה. איך צעדים כאלה עבדו עד עכשיו בעולם? זה דוגמה פנטסטית, בגלל שהעולם במשבר של 2008 התחלק לשניים. אירופה צמצמה תקציבים, צמצמה את ההוצאות, הגדילה את המיסים, ומה שאתה רואה בה זה נסיגה כלכלית, שיעורי אבטלה מאוד גבוהים, ובעצם אירופה במקום לצעוד קדימה היא צועדת אחורה. לעומת זאת, ארצות הברית למרות כל זה שהיא בעצם מעוז הכלכלה, היא הגדילה את ההוצאות, היא הגדילה את הגירעון בצורה מאוד מאוד חדה, עד כדי כך שהיום הקונגרס מתמרד נגד זה, אבל היא הוציאה את אמריקה מהמיתון. אמריקה צומחת. אומנם לא מספיק, אבל היא צומחת 2.5 אחוז. ההערכה שתצמח 3 אחוז לשנה. יעקב, איך בעצם עושים את מה ששר האוצר מתכוון לעשות? מה, זה הדפסת כסף? זה בעצם הנפקת אגרות חוב. אתה, מטפ... אתה מגייס אגרות חוב, מגייס כסף באיגרות חוב. ואת האגרות חוב האלה אתה מחזיר ב-20 שנה, ב-10 שנים, מתוך תקווה שהכלכלה תהיה יותר טובה ויהיה לך יותר קל. היום יש המון כסף שאפשר ורוצה שהממשלה תיקח ממנו ותיתן לו איזושהי ריבית, נמוכה ככל שהוא ירצה, כך שייתן לו. המצב הוא שהממשלה יכולה לגייס כסף, כדאי שתגייס אותו ותעשה כלכלה יותר טובה, כך שיהיה מאיפה להחזיר. טוב, תודה רבה לך, דוקטור יעקב שיינין, השר האוצר שעובד הכללים, מקווה שזה יעבוד לו. תודה גם לכם שהייתם איתנו להתרא